שלום וערב טוב לכם, חג שמח, ברוכים הבאים לאצטדיון דוחה, המקום שהכי קשה להגיע אליו היום בארץ ישראל, פקקים, מחסומים, הרבה מאוד משטרה, כוחות אבטחה, ככה זה כשבני סכנין מארחת את ביתר ירושלים. אז הנה שמואלביץ' מביט בשעון שלו, יוצאים לדרך, סכנין מול ביתר, פנוי, מעביר את זה לג'אבר בצד שמאל, ג'אבר מעלה את זה למרכז, חזק מדי עבור מלמד, אבל הנה ניסיון של סכנין מהתקפה מסודרת וכדור לחלוץ. כדור הזה לארי מורה, יש שם נבדל או לא? אין נבדל, אין נבדל, אין נבדל, יש נבדל, יש נבדל וחבל גדול מאוד. זה גול מטורף. גנטוס רוצה לבעוט, נותן את זה למורה, מה הוא מכין עכשיו? קאבה, כדור טוב, מלמד! שחקן של סכנין שוכב על הדשא והקבוצה שלו ממשיכה לשחק את הכדורגל שלה. גם את אמיר עדי, גם את קאבה סומרה. הנה הכדור של ינקוביץ' עולה טוב, אבל למי שיגיע אולי מתפרצת בצד השני. מהלך טוב עכשיו של רוטמן, יכול לבעוט לשער, עוד הטעיה, עוד הטעיה, בעיטה טובה. אבל הכדור הזה של רוטמן יוצא החוצה. קנדיל, הנה דקה אחת תוספת זמן. עכשיו תמיר עדי מקדים שם את ארי מורה. קיאל עולה גבוה. עכשיו קיאל, יכול לבעוט. קיאל, הולך לשער, קיאל! עוד אחד! דוחה בשמיים! פוליץ' בתוך הרחבה כמובן, והנה הכדור של קיאל לא לגבוה מעל השאר והחוצה, חיפש את השאר קיאל, מחפש את קונטה, כדור טוב, קריאף עליו, נגיעה ראשונה יפה של קונטה, גם השנייה, ויש שם עוד עבירה ועוד כרטיס צהוב, הפעם לאופיר קריאף. רוטמן רוצה לבעוט, רוטמן עכשיו מעביר את המסירה לינקוביץ', זה מסוכן, עכשיו קנדיל לוקח. ג'סי היה עם הביתה, אבל בוא נראה את ההתקפה הזו. רוטמן, יש שם נגיעת יד. זו התקפה שביתר חיפשה. רגע, בוא נראה את גרצ'קין, מעביר את זה לתוך הרחבה. רוטמן! קנדי לוקח! איך הוא הוציא את זה? רק הוא יודע. אנחנו רואים את ההבדל של גרצ'קין משחק על הקו ולא אורן ביטון. לפי דעתי נותן שם מרפק, אבל המשחק הזה ממשיך. קיאל יכול להעביר רוחב, קיאל עכשיו נותן! מה עשה שטיין? לבית בין ליבות לבין להשאיר לקונטה, נגע בכדור ומנע מקונטה להגיע אליו. וזה מה שקורה בצד השני, כדור לכיוונו של בואצ'י לא מגיע. בוחר עכשיו לתת את זה לשטיין. שלושה שחקנים בלבן ברחבה, שטיין מעלה את זה, כדור טוב שלו, קונטה מוריד. קאבה, לאן בעט קאבה? אז גם אם היא מתגוננת, עדיין יש לה הזדמנויות בחלק ההתקפי. הנה, ג'אברי יקבל צהוב על בזבוז זמן. וזה הצהוב הראשון של סכנין לערב הזה. ינקוביץ' משאיר את זה לרוטמן. משחק טוב של רוטמן. עדיין זה שלו. רוטמן, כדור טוב. הסלבנק יכול לכבוש בידיים של קנדיל. קנדיל מעלה את זה לכיוונו של בירם קיאל. זרגרי ראשון. יש פה עבירה? ויש צהוב לג'אבר על בזבוז זמן. אופה, אופה. ג'אבר מקבל אדום. אז הנה כאן אין מה לעשות, מרפק כזה לאזור הראש מאחורה לפי החוקה זה צהוב. כדור הארוך הזה מגיע למלמד, נאבק על הכדור מלמד, עושה עבודה נהדרת, שומר על הכדור, שם את הגוף שלו לפני הבלמים. וואו וואו, יש שם דחיפה עכשיו של ג'אסי על קונטה, מאיפה שאנחנו עומדים זה לא כזה רציני. אז הנה אפשר לראות את זה שוב כאן, קונטה וג'אסי. מעביר את זה עכשיו למרכז, הכדור הזה לא מספיק טוב. ותראו את שלטה. עדיין זה שלו, שלטה, יכול לבעוט! כדור גבוה והחוצה. אז זה למה הוא פעם היה קשר גם, כן. השחקן הזה. עדיין זה שלו, חותך לאמצע רוטמן. נותן את זה לזרגרי. הטעיה אחת שלו, זרגרי הולך לשער, הכדור הזה יוצא החוצה. קרן לביתר. רוטמן, זרגרי,
הנה ג'סטי, הולך לשמאל, יכול ליבות. ג'סטי, גבוה בחוצה. אבל זה הנשק היחידי שיש לביתר בדקות האחרונות. עכשיו מצטרף גם לקס. שטיין לא כל כך מעוניין למסור. שטיין רץ לפינה, אבל מצליח לעבור. עדיין שטיין יכול להביא רוחב. ברשצקי נעצר אצל איתמר ניצן. ברשצקי, סתה גדולה כבר יש לו. ברשצקי הולך לשער, אבל זה חלש לידיים של ניצן. הכדור קצת קיפצו על הדשא, היה לו קשה להתחבר אליו בצורה טובה. ינקוביץ'. כן, ינקוביץ' נתפס שם בחולצה. ומקבל אדום, ינקוביץ' מקבל אדום. על המרפק הזה, ינקוביץ' מחייך, חיוך מריר מאוד. כן, התפיסה שם של גנאים. ינקוביץ' מנסה להתנער. שולח יד לאזור הפנים של גנאים. סוגר את המשחק הזה. בני סכנין, 2, ביתר ירושלים, 0. מחצית ראשונה נהדרת עם השערים של מלמד וקיאל. ביתר ניסתה מחצית שנייה, אבל זה היה גדול עליה.